חבר הכנסת לשעבר, עמיחי שיקלי, הליכוד, שלום. ערב טוב, יוני, שלום. קודם כל, תסביר לנו, למה ראש המפלגה שלך תוקף היום, וקבע לעצמו יעד, כל הסיפור הזה של סמוטריץ' ובן גביר, עוד סרטון, לא צריך קולות לסמוטריץ' ובן גביר, למה הוא בזבז אנרגיות על הדבר הזה? אני חושב שהחשש הכבד, זה שתיווצר סיטואציה, שבה הליכוד, במנדט אחד פחות, מסיעת יש עתיד, ואז עלולה להיווצר סיטואציה שהמנדט עובר, שלפיד בעצם מקבל את הבכורה באפשרות להקים ממשלה. זה מה שמטריד אותנו, וזאת הסיבה שאנחנו קוראים להצביע מחל ולחזק את הליכוד כדי למנוע סיכוי שלפיד יקבל את המנדט ראשון. אני למדתי אזרחות, אני מלווה מערכות בחירות, אני יודע איך הולכים לבית הנשיא ומשיגים רוב. זה גוש. מה הקשר למפלגה הכי גדולה? זה קשור. זה קשור, כי אנחנו לא רוצים לתת ללפיד הזדמנות לעשות את המהלכים ראשונים. אנחנו רוצים בחורה. כלומר, דינמיקה? זה חלק משמעותי. אנחנו צריכים שהליכוד יהיה חזק כדי לוודא שהוא מקבל ראשון את המנדט להרכיב ממשלה. מעבר לזה, אני חושב שלגופו של עניין, כמפלגה לאומית ליברלית, בוודאי אנחנו יכולים לקרוא להצביע למחל, מבלי עכשיו לבוא ואנחנו לא צריכים להוריד אף אחד, ואני לא חושב שאנחנו מורידים אף אחד, אנחנו קוראים לבוא ולהצביע למחל. אף אחד לא תוקף את הציונות הדתית ואומר עליהם שהם לא ראויים או איזה משהו בסגנון, זה ממש לא עקב. אבל אתה באמת מאמין לנתניהו ולבחירים במפלגה שאומרים, בטוח שסמוטריץ' ובן גביר יהיו בממשלה, בטוח שהם יהיו שרים. שוב, אתה מכיר את ההתנהלות של נתניהו ושל הליכוד בסיפורים האלה בדיוק, שהוא מקים ממשלה, היה פעם שהוא הקים ממשלה, הוא קיבל את המנדט מהנשיא בזכות קולות מהימין, ובסוף הקים את הממשלה עם לבנית, או קואליציה עם מפלגות אחרות. זה יכול לקרות שוב. אין לי צל של ספק שאנחנו הולכים להקים את הממשלה עם הציונות הדתית על כלל מרכיביה. אין לנו מנדט למהלך אחר. אבל אתה יודע, גנץ יגיע לחץ ציבורי, זה יכול לקרות. גנץ יכול להיות שותף אחרי הציונות הדתית, אחרי שס, ובתנאי שהוא מקבל את קווי היסוד של הליכוד, תרחיש שהוא כמעט בדיוני. תגיד, היו לך הרבה הזדמנויות לייצר איזושהי קונסטלציה פוליטית, אנחנו יודעים שרבים היו בקשר איתך. נכון. להביא את הימין הרך, להביא אולי את מה שהילד שקד מנסה להביא עכשיו. אתה לא מצטער על זה, אתה אולי קצת נבלע בליכוד. תראה, אני מאמין בריצה למרחקים ארוכים. ההזדמנות הייתה פה, והייתה מעניינת, והיו לי לבטים, והתייעצתי עם הרבה מאוד אנשים שאני מאוד מאוד מעריך את עמדתם ודעתם. בסופו של דבר, החשיבה שלי הייתה מי בעצם אני רוצה להיות השליח של. ולאורך השנה האחרונה ראיתי שעיקר התמיכה ועיקר ההעדה והאנשים שבעצם דחפו אותי קדימה פוליטית ושלהם אני מרגיש מחויב, זה בראש ובראשונה אנשי הליכוד, בערים הגדולות גם של מדינת ישראל. אז זה מאוד מושך ללכת למרחב הסקטוריאלי שהוא יותר like-minded, שזה יותר נוח, איזה סיירת כזאת. אבל לא חשבתי שנכון בדווחים הארוכים, במבט, 5 שנים קדימה, 10 שנים קדימה, ללכת למרחב שהוא מרחב סקטוריאלי, אלא להפך, ללכת לכלל עם ישראל, בתקווה שאני אצליח גם להגיע לרמות הבחירות יותר. ההחלטה נבעה מתוך תפיסה ארוכת טווח, וגם לאור מה שראינו בשנים האחרונות, אם זה כולנו, תקווה חדשה, ימינה, הימין החדש, משהו פה לא פעל, משהו פה לא עבד. אמרתי, אני לא בטוח שאחרי 1.5 שנה בכנסת, אני יותר מנוסה, מבין יותר מכל מי שנכשל לפניי. אתה מבין? לכן אמרתי, לאט. למדת הרבה? לאט. אתה לומד הרבה? לאט, לאט, לאט. מה אתה לומד בתקופה הזאת? תראה, על הימין החדש כתבתי חוברת. חוברת לקחים מרשתות, לאיך מקבלים מועמד לרשימה, לאיך מנהלים סיעה, לאין ספור פרמטרים, תוכן של קמפיין, והיה המון מה ללמוד. גם מימינה, ולצערי למדתי הרבה מאוד דברים שהם, אתה יודע, אתה מסתכל על הדברים, זה גם ברמה האנושית, כן? לראות את עד כמה הכוח מסנבר, כן? השוחד יעבר עיני חכמים, יסלף, זה, אני לא זוכר כבר ציטוט במלואו, אבל הכוח הוא פשוט, יש לו יכולת להסיט אותך מהדרך בצורה כל כך מטורפת. אני חושב שזה אולי השיעור הכי גדול שראיתי מנפתלי בנט. אני לא
לא דמיינתי שנגיע למציאות הזאת, שמדינת ישראל תיכנס לכזה פלונטר בגלל מפלגה שאמרה שהיא ימין על הליכוד. תראה, אבל כאן באולפן ערוץ 7, אתה דיברת כנציג ימין על הבעייתיות של נתניהו, ואתה כמובן גם, אתה ביקרת אותו על הרצון להתחבר לרע. זה היה ברעיון הראשון שלי כמועמד מטעם ימינה בערוץ 7. שזה, מאז זה רץ לי, לא ידעתי כמה הרעיון הזה יהיה משמעותי. אז מה, הוא הפך את אורו, זה בן אדם אחר, אתה אופטימי פתאום. תראה, קודם כל, לפני חצי דקה הסברתי את התפיסה, מדוע בחרתי להצטרף לתנועת הליכוד. אבל עכשיו אני אומר לגבי. כן, אז קודם כל זה לא מגיע רק משאלה של פרסונלית כזה. בתוך אני מסתכל הרגע על המפה הפוליטית. אין שום מקום להשוואה, עם הביקורת שהייתה לי בעבר, שום מקום להשוואה בין נתניהו לבין לפיד, או שלא לדבר על בני גנץ. אני חושב שיש לו עוד מה לתת למדינת ישראל. אני הייתי רוצה לראות הסכמים נוספים עם סעודיה. אני חושב שהמעמד הבינלאומי שלו הוא נכס עבור עם ישראל. ואני חושב שבדברים שהיו פחות טובים, אז אני רואה את זה כאחריות אישית שלי. אני לא יוכל לבוא עכשיו ולומר על הנגב והגליל שלא נעשה מספיק. את זה אמרנו בעבר. עכשיו חובת ההוכחה היא אישית. חובת ההוכחה היא עליי. וככה אני רואה את התפקיד שלי. זאת אומרת, מה שאמרתי בעבר שלא היה כמו שצריך, אז הוא לא היה כמו שצריך. ועכשיו הוא צריך להיות כמו שצריך. עכשיו, כן, עכשיו זה חונה גם אצלי. ובאשר לנתניהו, גם בעבר, לצד הביקורת שאמרתי, גם אמרתי בעבר, שהאיש, האדם הזה הוא בעיניי, אחד, א', מהמנהיגים היותר בולטים של עם ישראל, וברמה הגיאופוליטית, וברמה הכלכלית, הוא בליגה אחרת המועמדים האחרים שיש כיום. אבל אתה מאמין שהוא יעשה רפורמות אמיתיות? בנושא מערכת המשפט אנחנו רואים מה הוא כן, לא תראה, עשה. כל מנהיג... בנושא של המשילות אנחנו כל... רואים מה הוא לא עשה. כן, תראה, אנחנו מסתכלים היום, אנחנו מאוד משפעים, אנחנו חיים בתרבות של כוכב נולד. ותמיד מסתכלים על הבן אדם האחד. זה גם נכון לבן גביר, אף אחד לא מדבר על הרשימה של עשייה שלו, שאנשים שם הם אלמוניים. ואני חושב שמבין המפלגות שיש, דווקא מפלגה דמוקרטית כמו הליכוד, או מפלגה כמו... יש הרבה שחקנים, והשחקנים האלה יש להם משקל ויש להם משמעות, ואני חושב שאנשים כמו יריב לוין, ואנשים כמו אמיר אוחנה, וגלנט, ודיכטר, וגם השותפים שלנו, אני חושב שאנחנו יכולים לעשות, אני בטוח שנעשה, אם ינתן לנו המנדט, ואם אנשים בימין הרך, סו קול, לא יעשו שטויות, לא ישימו את הקול שלהם בפח השפעה, ולא יתפתו עכשיו להצביע למתן כהנה בשם זה שהוא חובש כיפה, ובפועל גנץ, האג'נדה שלו היא אג'נדה כמו של אולמרט וכמו ברק. דה פקטו הוא מקים מדינה פלסטינית. אז אני פונה מפה לאנשים של הציונות הדתית, ואומר, תחזקו את המחנה הלאומי. גם אם לא נוכל לדעתכם מחבר כנסת פלוני, או זה ממש לא רלוונטי במקרו, או לא לצאת להצביע, או כל מיני דברים כאלה. בואו תהיו רציניים, זה עתיד הילדים שלנו מונח על הכף. עתיד עם ישראל. אתה פוגש את זה בשטח אגב? אנשים שאומרים לך, אני פוגש את זה. הפעם לא נצא להצביע? עכשיו כן, גם אנשים שולחים אליי טלפונים, אומרים, זה, הבן אדם הזה צריך לשכנע אותו לצאת להצביע, או לשכנע אותו להצביע לליכוד. ואני עושה את זה, אני עושה שיחות טלפון כאלה במהלך היום. אגב, לא נתנו לך את הטלפון של הילד שקד לשכנע אותה, לשנות. איך אתה רואה, אתה מכיר אותה כבר כמה שנים, איך אתה רואה את ההחלטה שלה לרוץ עד הסוף? רק חסר שתעזוק את עצמה לכנסת כמו הדר מוכתר. זה, אני אומר, תשימי גבול. אין, זה לא קורה. אין, זה לא יתרומם. עכשיו, חבל. תכבדי את עצמך. תגידי, ניסינו. זה לא, לא עלה בידינו. אני קוראת להצביע למפלגות המחנה הלאומי. זה מה שמצופה ממנה כרגע. חבר הכנסת לשעבר, עמיחי שיקלי הליכוז, תודה רבה. תודה רבה, יוני.